אתם מאזינים להסכתי השלטון, ערוץ הפודקאסטים של אולפן אש, מבית התנועה לאיכות השלטון. שלום לכולם ולכולן, כאן תומר נאור ואנחנו בפרק נוסף, השלישי במספר של הפודקאסט ישראל היום שאחראי. פודקאסט מבית התנועה למען איכות השלטון בישראל, שבו ננסה להעז ולהביט על מדינת ישראל של השנים הקרובות, זו שתקום מתוך השנים האחרונות של משבר פוליטי, משטרי וחוקתי, זו שתנסה להשתקם משנה של מחאות כנגד ההפיכה המשפטית, זו שתקום אחרי המלחמה. בפרק היום נדבר על אחד הנושאים הקרובים לליבי באופן אישי. נושא שאני מאמין שצריך להעסיק אותנו יום-יום, דקה-דקה, עוד לפני אירועי 7 באוקטובר, ובוודאי שאחרים. עצוב לדבר קצת על הנושא הזה במונחי היום שאחרי כי זה באמת נושא שהיינו צריכים לטפל בו כבר לפני שנים, אבל אלו הם חוקי הפורמט, אז בואו נדבר קצת על החינוך בישראל ביום שאחרי. מערכת החינוך בישראל היא אחת המערכות החבוטות והמושמצות ביותר במדינת ישראל. דומה שבכל שנה, כבר שנים, וגם על זה נדבר היום, אנחנו שומעים את אותן הזמירות. על הקושי לגייס מורים טובים, על הקושי לתגמל אותם באופן ראוי, על חוסר ההתאמה למציאות המשתנה במדינת ישראל, על היעדר הכוונה ומתן כלים מתאימים לתלמידים להיות אזרחים טובים יותר במדינת ישראל. ועדיין, למרות כל הדברים שאמרתי הרגע, אנחנו מתגאים בחינוך שלנו, מתגאים בתוצרים שלו, אנחנו הרי אומת הסטארט-אפ שמוציאה את מיטב המוחות. אז היום ננסה להכניס את כל זה אל חצי שעה, אולי 35 דקות, ננסה לדבר על מה היה עד השביעי באוקטובר, על מה קרה מיד לאחר אותה שבת ארורה, ובעיקר על מה הלאה. איך תיראה מערכת החינוך שלנו בעתיד לבוא, ולאן אנחנו שואפים שנגיע. נמצא איתנו היום אורח שחובש שני כובעים. הראשון הוא כובע של אבא, והשני כובע של מורה, יזם ומייסד קבוצת מורים מובילים שינוי. שלום לך, טל אוריה. אהלן, מה המצב? בסדר גמור. אז התחלת על מה המצב, אני אשאל אותך את השאלה <laughs> החשובה ביותר <laughs> שאני פותח איתה כל פרק. מה שלומך? שלומי עכשיו טוב, יחסית. שוב, תמיד כששואלים היום אנשים מה המצב, אז קצת לא נעים להגיד שלו, שלומי טוב, כי המצב סך הכל לא טוב. ביחס למצב, סך הכל בסדר. אני חושב בעיקר כי, כי, כי אני מוצא את עצמי נורא נורא עסוק בעשייה. אני, אני תמיד אמרתי שהדרך שלי לסרוד תקופות קשות, היא לדאוג שלא יהיה לי רגע לחשוב, שאני כל הזמן אהיה עסוק. אז סך הכל אני עסוק, ולכן, ולכן טוב, שוב, בין מילואים למילואים. טוב, תספר לנו על העיסוקים החדשים כן. שלך, אבל בוא רגע נחזור בזמן. רגע לפני השביעי באוקטובר, אתה מסיים שנים ארוכות של עבודה במערכת החינוך. אחרי שיסדת את מורים מובילים שינוי, וגם על הארגון הזה נשמע בעוד רגע, הוא מחליט שאתה מתפנה לכתוב ספר חדש. מה משתנה מאז? אני החלטתי לקחת קצת מנוחה, אנחנו באמת נרחיב עוד מעט בסוף השנה שעברה מעולם החינוך. התכנון היה לקחת שנה, שנתיים, שלוש הפסקה, כי הרגשתי שהמאבקים של השנים האחרונות שלי במערכת החינוך מצריכים ממני גם באופן אישי וגם באופן משפחתי קצת לנוח, בעיקר המאבקים הגדולים מול יפה בן דוד ורן ארז. ואז החלטתי שאני רגע לוקח הפסקה ומסתכל לי בחוץ על הדברים האלה. עוד לא הספקתי לנוח בהפסקה, בפרצה המלחמה, והתגייסתי לכמה חודשי מילואים. ואז כשהשתחררתי ממילואים, אז עוד לא, התפנה, ממש, כאילו, עוד לא התפניתי לחזור לעסוק במערכת החינוך, כי החלטתי שעכשיו המדינה צריכה שאני אתעסק קצת יותר ביום שאחרי, אז הקמתי ארגון שנקרא תמונת ניצחון, או לא מה אבל בעצם מאז עד עכשיו לא ממש התעסקתי בחינוך עצמו, מעבר, נקרא לזה, ללהיות אוזן קשבת או מוקד פנייה ראשוני להרבה אנשים שחוו מצוקות בחודשים האחרונים בתוך מערכת החינוך, אז מטבע הדברים פנו אליי ולמנכל המחליף שלי בארגון ולארגון עצמו כדי שנוכל קצת לתת מענה. אני חייב להודות שכארגון לא היינו פעילים כמו שהיינו רוצים להיות פעילים בתקופה הזאת, כי פשוט... כל שדרת הניהול של הארגון הייתה במילואים והמנכ״ל היה במילואים והוא גם במילואים עכשיו. בוא נדבר רגע באמת על מה זה מורים מובילים שינוי. אבל ככה בילינו, כן. תראה, קצת אחרי שנכנסתי למערכת החינוך, הרגשתי ש... שמישהו פה גורם לזה שיחשבו עליי כמורה, כלומר זה התחיל מאופן מאוד אישי. לא בדרך שבה אני חושב על עצמי, אני זוכר שבשנה השנייה פתחתי עיתון בבית ספר בבוקר והיה כתוב שם משהו, המורים המסכנים שלא גומרים את החודש, שק חבטות וכל מיני כאלה. ואז הסתכלתי על עצמי ואמרתי, רגע, שנייה, אני, אני לא כזה. וגם כשאני הולך ברחוב, ואנשים שואלים אותי, במה אתה עובד? ואני אומר, אני מורה, בעיניים שלהם אני לא רואה רחמים, אני רואה הערכה. עכשיו, ואז אמרתי, רגע, יש פה הבדל בין המעמד לבין היוקרה של המקצוע. כאילו, כולם מבינים שהמקצוע משהו שם, משהו שם הרגיש לי, הרגיש לי לא נכון. פתחתי בלוג שנקרא יומנו של מורה, התחלתי לכתוב על זה, הבלוג הזה כבר לא קיים היום, אבל זאת הייתה תחילת הדרך. פרסמתי את תלוש השכר שלי, והתחלתי לחקור את הנושא, ומפה לשם הדברים התגלגלו, וצברתי איזושהי תהודה ציבורית סביב, סביב העיסוק במדיניות חינוך. אני מודה שגם התגלגלתי לכיוונים של, נקרא לזה של הימין הכלכלי האידיאולוגי. Um, לא הייתי שם לגמרי בהתחלה, אבל מתוך המחקר והשיחות והלמידה וההתעסקות, אז התגלגלתי לשם. זה גם כנראה קצת קשור uh, במאבקים נגד ארגוני המורים. Um, ולפני כמה שנים, כשהתחילו הדיונים על הסכם השכר עם הסתדרות המורים, אז uh, פנו אליי כל מיני מורים, וגם אני הרגשתי שהגיע הזמן שניקח את הדבר הזה ונמסד אותו. ואז הקמנו ארגון שנקרא המורים מובילים שינוי, שהוא לא מתיימר להיות ארגון מורים. כלומר בתצורתו כארגון עובדים, אלא ממש כארגון השפעה, ארגון השפעה חברתי, ארגון לובי, תקרא לזה איך שאתה רוצה. ואז בעצם בילינו כמה שנים במאבק ממש להשפעה על הסכמי השכר. זה היה עבודת לובי וזה גם היה עבודת קמפיין. ועכשיו בעצם הארגון הוא משנה את תצורתו קצת, להיות יותר, להיות יותר קונצנזואלי. יותר להגיע לחדרי מורים, יותר לגייס אליו מורים שיהיו חלק ממנו, יותר להתעסק בפדגוגיה, הוא כאילו גדל קצת, הארגון. אצלי הוא היה נורא נורא מאבקי בנופח שלו. אתה מרגיש שהצלחתם? תראה, התשובה היא שבוודאי שהצלחנו, כן? לא כמו שהיינו רוצים, אבל הצלחנו. בעצם אנחנו, הארגון הראשון, ארגון המורים הראשון, קבוצת המורים הראשונה מאז קום המדינה, שהשפיעה ממש על סעיפים בהסכמי שכר. כשנכנסו החוזים האישיים, לדוגמה, וימי חופשה גמישים למורים, ולפני יומיים, אתמול, היה איסור חג, וילדים הלכו לבית הספר. זה אנחנו, את כל כובד משקלנו, שרנו הדבר הזה. כשנפגשנו עם ליברמן, כשהוא היה שר האוצר ועם הצוות שלו, והוא שאל אותי, תקשיב, מה, מה הדברים שעליהם, מבחינתך זה ייהרג ובל יעבור? אז אמרתי לו, שינוי ימי החופשה, ימי בחירה למורים, וחוזים אישיים למורים. זה מבחינתי, מחר בבוקר, בלי זה אתה לא, אתה בכלל לא מתקדם. בשיחות הליליות לקראת החתימה על ההסכם, היה שם, מה שנקרא, את כל כובד משקלנו שמנו על הדבר הזה, ו ובאמת הדברים האלה יצאו לפועל, ועל זה אנחנו גאים בעצמנו בצורה שאפילו קשה לי לתאר. מול ארגון המורים הצלחה קצת יותר קטנה, בסדר? אבל, אבל גם שם דברים זזו, כלומר בעצם לראשונה היה פה קול שהוא קול שונה. שמדבר שפה אחרת, שפה יותר צעירה, יותר עדכנית, יותר חדשנית, שמסתכלת על טובתה של המערכת כולה, ולא רק על כמה יקבל עוד מורה כזה, עוד מורה אחר, והאם ההעלאה תהיה שלושה אחוזים או שני אחוזים, כן? זה אז, זה בגדול מה שעשינו. אז ניקח את כל הניסיון שלך ואת העשייה שלך מהשנים האחרונות, את הכוונה לכתוב על זה ספר גם, שכרגע מונחת על המדף. תראה, אם ננסה לדבר פה על כל האתגרים של מערכת החינוך ומתמודדת איתם, כנראה שאני אצטרך להקליט את הפודקאסט הזה, להפוך אותו לסרט אולי. אם אני מבקש ממך לתת לי את שלושת הבעיות הקשות ביותר של מערכת החינוך בישראל, קח שלוש, על מה אתה שם את האצבע? אני אומר ככה, אחד, זה אחת, הבעיה הראשונה, זאת הריכוזיות של משרד החינוך. הבעיה השנייה, זה כזה, המעורבות העמוקה של ארגוני המורים בתצורתם הנוכחית. אני חושב שהבעיה השלישית זה חוסר רצון או יכולת של הפוליטיקאים לעשות את מה שהם היו רוצים או חושבים שנכון לעשות. זה בעצם פוליטיקאים, משרד חינוך, ארגוני מורים. עכשיו, אני מגדיר את זה ככה, כי מבחינתי אלה בעיות העל. ברור שאם הייתי צריך להגדיר בעיות יותר שורשיות, אז הייתי אומר לדוגמה, איכות המורים, או חוסר יכולת של ההורים לבחור, אבל בעיניי כל אלה מאפיינים ש... שאומנם הן בעיות, אבל הן לא המקור לבעיה, הן תוצר הלוואי של הבעיה. Mm -hmm. אז באמת, אם היה פרק ארוך, היינו דוקרים את כל תוצרי הלוואי האלה, ומדברים איך אפשר להעלות את איכות המורים, או איך אפשר לדאוג שההורים, יהיה להם יותר השפעה על מה הילדים שלהם ילמדו, או כל מיני דברים כאלה, כן? אבל אם, אם נצטרך רגע לגעת, אולי ההגדרה היותר טובה, במקום אתגרים, זה נקרא לזה חסמים, בסדר? חסמי על כאלה שמונעים מהמערכת להתקדם לכיוון שהיא צריכה להתקדם. עכשיו, למה אני קורא לזה חסמי על? כי ברמה מסוימת, האתגרים בחינוך הם אתגרים פתורים. למה אני מתכוון שהם, אתגרי, שהם אתגרים פתורים? יש קונצנזוס מחקרי על 80% מהרפורמות שצריך לעשות כדי לקחת מערכת חינוך ולשפר אותה, אוקיי? זה, זה אולי לא כמו, אתה יודע, יכול להיות שבכלכלה תגיד, האמת שגם בכלכלה זה יכול להיות קצת פתור, אבל נגיד בכלכלה אתה יכול לומר, יש פה שתי אסכולות, אוקיי? יש את האסכולה, נקרא לזה, היותר אה, סוציאל-דמוקרטית, מדינת רווחה, יש את האסכולה היותר ימנית, ומתגששים מת ביניהם, כן? אולי גם זה קצת פתור, אבל נגיד שלא, בסדר? אתה יכול להביא, לא יודע, במשפט, כן? היינו פה, פה שני צדדים אדירים שנלחמו, או נאבקו אחד בשני, ותשמע, אלה, אלה שתי אסכולות ש... ההכרעה ביניהם היא הכרעה מורכבת, כן? כל אחת יש לה תפיסת עולם מאחוריה, ושנים של עבודה, ומחקר... במערכת החינוך, הה, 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 הה... המאבקים הקיצוניים הם כל כך... הם, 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 הם כאילו מינורים כאלה, שזה פשוט כבר לא כל כך מעניין, כי הרי אין היום אף אחד שיגיד, לדוגמה, בוא נפריט את כל מערכת החינוך בישראל, מיד, מחר בבוקר. אין, אין כמעט אנשים שבאמת יגידו, כל הבתי ספר צריכים להיות פרטיים. כן, גם הליברלים הגדולים ביותר יודו שיש ערך בתקצוב של המדינה לחינוך, כן, יש ערך בחינוך ציבורי. גם מילטון פרידמן כתב את זה בספר שלו, זה לא איזה... וגם אלה, נקרא לזה מהצד היותר השמאלי-כלכלי, יודו שמדינה לא יכולה לשלוט בכל פרט ופרט מאופן ההפעלה של בתי הספר, ואוטונומיה מסוימת למנהלים זה דבר רצוי, אוקיי? אז יש לנו פה איזה מין אמצע כזה, שהוא מאוד מאוד רחב, שדי ברור... מה צריך לעשות, ובכל זאת במדינת ישראל, זה לא קורה. זה לא קורה. למה? ולכן הגדרתי את זה כחסמים. אז בואו בוא, נעבור אחד אחד <laughs> ותסביר לי למה. אוקיי, אתה אומר לי ריכוזיות במשרד החינוך. נכון. למה ו ואיך מתקנים את <laughs> זה? אז, אז קודם כל עובדות. בסדר, <laughs> משרד החינוך במדינת ישראל הוא מהריכוזיים ביותר במערב. זה אומר, והדבר הזה חוזר על עצמו בדוחות משנה לשנה ב-OECD, לא זה, זה לא איזה סוד גדול. זה אומר שמתוך סך ההחלטות, שמתקבלות, שנוגעות לחינוך של הילדים שלנו, במדינת ישראל רוב המוחלט של ההחלטות או ביחס לעולם נמצא בדרג העליון ביותר, כלומר בממשלה, במשרד החינוך. ומעט מאוד החלטות נמצאות ברשויות המקומיות ועוד פחות החלטות נמצאות למטה אצל המנהל בשטח. הדבר הזה הוא מתרחש במדינה באופן היסטורי מקום המדינה. כי בקום המדינה אין מה לעשות, צריך להודות, המדינה קמה כמדינה יחסית, סוציאליסטית, יחסית, ריכוזית, בסדר? זה היה בכל, בכל מאפייני החיים, כן? כן. לא רק בחינוך. גם ברשויות המקומיות. נכון, ג... נכון. רואים זה, את נכון, זה. נכון, זה קרה בהרבה מאוד דברים, ובעצם פה זה, זה בעצם עוד סממן לבעיה יותר רחבה שיש במדינה. פשוט במשרד החינוך זה מאוד מאוד, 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 מאוד חריג מצד אחד, ומצד שני ההשפעה שלו היא מאוד, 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 מאוד הרסנית. כי ברגע שההחלטות מתקבלות, לא בשטח, אז זה אומר שהן לא מקצועיות, הן לא ממוקדות והן לא מתאימות למה שקורה. יש פה כמה דוגמאות מאוד טובות לדבר הזה, סתם כדי לסבר את האוזן, אבל אני אתן שתי דוגמאות, אחת פחות עדכנית ואחת מאוד עדכנית. הדוגמה הפחות עדכנית זה הקורונה. בקורונה מה קרה? יצאנו לקורונה, יצאנו לסגרים, ואז היה באמצע איזשהו חופש גדול שם, בין הסגר הראשון של אפריל שהיה, לאן שחזרנו ללימודים. ובעצם נראה לי גלנט היה אז שר, שר החינוך, והאמירה הייתה שבתחילת השנה מדינת ישראל תגיע עם תוכנית לקורונה, מה הולכים לעשות. והגענו לתחילת השנה, ומוציאים תוכנית שבעצם משרד החינוך מגדיר לכל בית ספר מה הוא לומד כל יום, עד לרמת מערכת השעות ומתי ההפסקות בזום. Mm -hmm. עד לרמת מתי ההפסקה של כל בית ספר, ממטולה ועד אילת. קבוצה של אנשים ישבו משרד החינוך והחליטו את זה עבור כולם. כשאתה יודע, כשנכנסים ויוצאים מסגרים ובידודים, ו... הדבר הזה קרס תוך כמה שבועות, באופן מוחלט. אני זוכר שהשאיר לי רימון ברכה מעיריית תל אביב, בשלב כלשהו, אני זוכר שהיא שימה... הוא... אמרה, עצור, עצור סוסים, עצור הכל. והתחיל לנהל את האירוע הזה בעצמם ביחד עם מנהלי בתי הספר. ומהר מאוד מה קרה? מהר מאוד התברר שברגע שבתי הספר פשוט עוזבים את משרד החינוך, מתחילים, מתחילים לקבל החלטות בעצמם של איך נכון לעשות את זה, פתאום אתה רואה פתרונות מדהימים יוצאים. אתה רואה ילדים לומדים במדשאות, לדוגמה, בחוץ. אתה רואה מנהלי בתי ספר שמשחקים עם, עם סגרים. כאילו, משחקים עם, עם, עם ימי למידה. הכיתות האלה לומדים פה יומיים ופה יום, ולומדים פה יום ופה יומיים. משחקים עם המורים שלהם. ואתה רואה גמישות מדהימה בתוך האירוע הזה. ו, ומשרד החינוך לא, כשהוא ניסה לקבוע עבור כולם איך הדבר הזה צריך להתנהל, הוא, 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 הוא פשוט, הוא לא הצליח לעשות את זה בצורה יעילה. מצד אחד. מצד שני, תראה עכשיו במלחמה. בעצם במלחמה הגיעו תלמידים מפונים. והיה צריך למצוא להם, היה צריך למצוא להם פתרון. הדמיון שישב מישהו למעלה במשרד החינוך ויתחיל לשבץ תלמיד תלמיד איפה הוא נמצא או איזה בית ספר, יתחלק איפה, זה, זה שיגעון, אי, אי אפשר לעשות את זה. והרשויות המקומיות פה הם עשו עבודה שעבודה מדהימה, והעבודה היא לא מנותקת ממנהלי בתי הספר עצמם. וכשהיה צריך מהרגע להרגע לבנות בתי ספר חדשים, אוקיי, הדבר, משרד החינוך שחרר תקציבים לשטח. ו... ועשו את זה מדהים בפרק זמן מאוד קצר. פשוט הרצון שלי כדי לדעתך פה עם חמיסתבר זה להגיד, אוקיי, משרד החינוך לא יכול להיות רק ארנק, כי בפועל בשטח יש רשויות חזקות יותר, חזקות פחות, ולצורך העניין יהיה את התלמיד שלומד ברשות חזקה פחות, שאם לא יהיה את, נקרא לזה, האב הגדול, משרד החינוך, שידאג לו, יכול שיפול בין uh, ראש רשות חלש, שמנהל בית ספר חלש, או אני לא מדבר איתך על מושחתים, כן, yeah. אבל שזה תחום העיסוק שלנו פה, אבל... זאת אומרת, אני אתן לך פה איך המסתברא, למה אולי זה טוב, כן? לא אגיד אם אני מסכים או לא מסכים, אבל למה אולי זה טוב שיהיה לך איזשהו משרד ש... טיפה יותר ריכוזי? Yeah. בייחוד שאנחנו יודעים שלפעמים מדינת ישראל, ככל שאתה הולך לפריפריה יותר, yeah. אה, אתה מצוק. מזהה גם מצוקה כלכלית וגם, אה, נקרא לזה, מצוקת אה, משאבים, משאבים, משאבים אנושיים. השאלה היא שאלה טובה מאוד. אה, נקרא לזה טל, נקרא לזה הזוהם יותר, הישן, הצעיר יותר, היה אומר לך, לא מעניין תקלום, צריך לפרק את מסר החינוך, לפנות אותם מחדש, לא ריכוזי, פה שם כל הסיסמאות האלה. Mm -hmm. אני חושב שאיפשהו בשנים האחרונות, ביתר סרט אחרי המלחמה, עכשיו גם, גם במסגרת כל המאבק עכשיו על הרפורמה הניטה ביותר, נקרא לזה אה, אה, עדנה כלפי, אה, נקרא לזה כלפי מורכבות, בסדר? גם במדינה וגם בכלל. אני חושב שגם... אה, זה, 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 זה איזשהו תהליך שאני, וגם הארגון עובר, כן? Mm -hmm. זה כאילו תהליך התבגרות קצת. ואני אגיד את, ה, את הדבר הבא. ודאי שמשרד החינוך לא יכול להיות רק ארנק, אוקיי? אין סיכוי, אין חיה כזאת, זה, זה, זה פשוט, זה לא יוכל להתקיים בכלל. מצד שני, היום, אי השוויון במערכת החינוך בישראל הוא השני הכי גדול ב-OECD. עכשיו, נשאל את עצמנו, למה הדבר הזה קורה? ולכאורה, אם uh, המשרד הוא ריכוזי, אז הוא אמור לדרוש או לעבוד למען שוויון מסוים, ואז גם אם uh, נקרא לזה הרמה היא לא רמה גבוהה, ונדבר על זה עוד מעט, בניגוד לפתיחה שלך, כן? אנחנו לא מאוד גאים היום במערכת החינוך שלנו, לפחות... הוא ה... גאים, בתוצרים של... גאים בתוצרים שלנו. אולי גאים בתוצרים, כן. נגיע לזה כן. עוד כמה נכון, דקות, כן. נכון, אז, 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 אז היה אמור להיות פה איזשהו שוויון מסוים, אבל איך הגענו למצב שהאי השוויון הוא כל כך גדול, וזה בלי החר בלי למדוד את החרדים, זה רק בתוך המערכת החינוך. שזו למה... אגב בעיה נפרדת, לא, שאני לא יודע שזאת, אם נספיק לגעת בה היום זאת, בכלל. זה פרק אחר נראה לי, אבל כן. אפשר, אנחנו נוכל לזרוק כזה מילה, זאת, זאת בעיה אחרת לגמרי, אבל איך, איך הגענו למצב הזה, בסדר? העניין הוא שבעצם אה, מה קורה. במקומות שבהם ההורים עשירים, בסדר? וההורים, נקרא לזה הקהילות חזקות יותר, רשויות חזקות, יש לך שתי מערכות חינוך. יש לך מערכת חינוך ציבורית, ויש לך מערכת חינוך אחרי המערכת חינוך הציבורית, שהיא מערכת החינוך הפרטית של שעות אחר הצהריים. עכשיו, משרד החינוך, הוא מתעלם מהמציאות הזאת. הוא מתעלם מזה שיש לך שתי מערכות חינוך, הוא ממשיך לתקצב את כולם באיזה מין, בחישובים מוזרים כאלה, אוקיי? הוא מתעלם מהמצוקות הקיימות בשטח. ו ואז המערכת היא זורמת מעצמה. כשאני אומר למשרד החינוך, תקשיבו, ב אתם ב בד בבד עם הפחתת, נקרא לזה השליטה, אוקיי? תוסיפו את התקציבים, תיתנו את הסיוע, תיתנו את העזרה במקומות שצריך אותם יותר. היום התמהילים האלה, תמהילי התקצוב, החישובים, הם כל כך מסובכים. האופן שבו הכסף מגיע לבתי הספר, והאופן שבו אתה מתקצב את זה בשעות, ולא מתקצב את זה בכסף, הרי אין חשבונות בנק באמת לבתי ספר, ואיך שהשכר מגיע בכיוונים כאלה עקומים, ועובר כל כך הרבה מערכות עד שהוא מגיע לשטח, זה מאבד מכל האפקטיביות שלו, כשבעולם, נקרא, זה יותר אידיאלי, מה שמשרד החינוך עושה, אומר, תקשיבו, אני מחליט פחות. אתם מקבלים את הכסף, אני יכול לעשות יותר רגולציה, יכול לעשות יותר בקרה, אבל אני, נקרא לזה, את, את רוב הסיוע שאני אתן, את רוב הבקרה שאני אתן, ואת רוב העזרה, אני אתן את זה במקומות שצריך את זה יותר, ואני לא אתן את זה במקומות שצריך את זה פחות. יש פה איזה מין ציר כזה, כן? ציר אחד, שליטה מלאה, ציר שני, אפס שליטה. כל מה שאני מבקש וכל הפעילות שלנו בשנים האחרונות, זה בואו ניקח את זה מציר השליטה המלאה, ונתחיל להטות את זה כמה שיותר לציר של השליטה החלקית. עם יותר סיוע למקומות שבהם צריך לתת את הסיוע. אוקיי, okay. אז כיסינו אתגר ראשון, או חסם ראשון. בוא נעבור נכון. לחסם השני, אתה מדבר איתי על ארגוני המורים. נכון, חסם שני זה ארגוני המורים. עכשיו, ארגוני המורים בעצם, במיוחד הסתדרות המורים, היא, היא בסוף הקימה את מערכת החינוך במדינת ישראל. היא הוקמה בשנת 1909, הסתדרות המורים. אי אפשר להתעלם מהנוכחות שלה פה, בסוף היא זאת שלקחה מורים ולקחה אנשים ולימדה אותם עברית. והיא כתבה תוכניות לימוד עוד לפני כל מקום, מקום, מדינה, וכשמדינה קמה, היא, היא קמה שלובת זרועות עם, עם ההסתדרות, ולאחר מכן גם הוקם הארגון, היה שם איזה פיצול, כן? והיום בעצם הארגון הוא אחראי למורים בי' עד י"ב, וההסתדרות באלף עד ט', גן עד ט', משהו כזה. הבעיה שהאופן שבו ארגוני העובדים בכלל, וארגוני המורים בפרט פועלים בתוך מדינת ישראל, יוצרים חסם בפני uh, רפורמות או בפני, או בפני שיפור מסוים של מערכות באופן כללי וגם במערכת החינוך. מה הבעיות, שאם אני רגע יכול לשים עליהן את האצבע ב, בארגוני המורים? אז בעיה אחת קודם כל, זה שארגוני המורים הם לא שקופים ולא דמוקרטיים. שזו בעיה באופן נכון, כללי של בי, כל נכון, התוצר הה... של האגודות העותמניות. נכון, נכון. אנחנו מטפלים בזה פה, יפה. לצערי, כבר יותר מעשור. עכשיו. לא יכול להגיד שאנחנו מצליחים עכשיו, יותר מדי. אז לאט-לאט, תשמע, לאט, יש הרי התקדמות, כן, התקנות השקיפות של גדעון סער, ויש כאילו מהלכים ש, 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 נכון. ש, שמתקדמים לאט-לאט, אבל בעצם ב, ב, בארג, בארגוני המורים, זה בעצם מהארגונים הגדולים במשק, אוקיי? התקציבים שמנהלים. זה בעצם מאות מיליונים, בסדר? אם לא מיליארדים, כולל נכסים. אה, היו לי כמה חשיפות יפות, כאילו, ב, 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 בדברים האלה, ו, ו, והם, והם לא שקופים, והמטרה שלהם, בסופו של דבר, היא לא לקחת את המערכת ולשפר אותה, אלא המטרה שלהם, אני אומר את זה רגע, במרכאות, זה ידאוג לרווחת המורים, בסדר? עכשיו, זה לא לרווחת המורים, כל המורים, אלא זה לרווחת המורים שבוחרים בהנהגה. שבוחרים גם במרכאות זה בהנהגה של ארגוני המורים. אז יש לך פה ארגונים מאוד ישנים, מאוד דשנים, מאוד מסואבים, מאוד לא שקופים, מאוד דמוקרטיים, שמערכת החינוך לא יכולה להתקדם צעד ושעל בלי הסכמה של הארגונים האלה. אז אני אפרק את זה. בוא נפרק את זה, איך זה משפיע בתכלס על החינוך עצמו? אני מפרק את זה. איך זה פוגש את הילד שלי ושלך? אז אני מפרק את זה. קודם כל הסכמי השכר. בסדר? בסופו של דבר כל מורה שנכנס למערכת החינוך מקבל שכר לפי הסכם שכר שמדינת ישראל חותמת מול ארגוני המורים. ככה זה עובד היום בעצם בכל, אה, כמעט כל המגזר הציבורי במשק, נכון? אה, והסכם שכר, לאופן שבו מעסיק נותן שכר עם מועסק, יש, לאופן הזה יש קשר ישיר לאיכות וצורת העבודה של המועסק. זה קיים בכל, בכל מקום, בכל מצב, בכל זמן, כל מי שמעסיק עובדים יודע את זה. מאחר ולמורים אין יכולת לנהל משא ומתן עבור שכרם, מצד אחד. ומצד שני, השכר שלהם הוא מושפע אך מרק מוותק. הוא מתחיל מאוד נמוך, והוא עולה לאט לאט עם הזמן, בצורה אחוזית, כלומר שאתה מרוויח יותר על דברים שאתה עושה, ככל שאתה יותר ותיק. אוקיי? Okay? משהו שמאפיין אגב את המגזר הציבורי כולו. נכון. זה היה לנו פה שיח גם עם אמי פלמור על המגזר הציבורי ועם גיל ברינגר גם, ודיברנו באמת על משטר תמריצים אולי תקרא לזה. אצל המורים זה חמור יותר. אוקיי. בסדר? אצל המורים זה חמור יותר. בגלל שכשאתה משווה את פערי השכר אצל מורים ואת אופן הגידול בשכר אצל המורים, אתה משווה את השאר המגזר הציבורי, אתה רואה שאצל המורים התלוש ארוך פי שתיים, כי הסעיפים, כי יש פי שתיים סעיפים. השכר הה התחלתי נמוך לא מגיע כוח אדם איכותי, בסדר? כשהשכר עולה בלי קשר לאיכות העבודה שלך בכלל, אז הכוח אדם האיכותי עוזב את מערכת החינוך ולא נשאר שם. הבינוניים נשארים שוב, אני לא מנסה להצביע אף אחד, בממוצע, בסדר, יש הרבה מורים איכותיים במערכת החינוך. <חשוב, חשוב לומר. כן, מאוד, כן, <חשוב ולכן... חשוב לומר, אני מכיר כמה. ברור, ואז איכות החינוך נפגעת, והמאפיין וה החשוב ביותר שיקבע את איכות החינוך הוא איכות המורה. זה קונצנזוס מחקרי, לא גודל הכיתות, אוקיי? לא השכר של המורה, לא הריכוזיות של משרד החינוך, לא מה שאתה רוצה. איכות המורה היא המדד או המרכיב המשפיע ביותר על איכות החינוך. ולכן אין, אין, אין מילים לתאר עד כמה העיוות שבהסכמי השכר, שהוא נוצר כתוצאה מהמדיניות של ארגוני המורים וההשפעה שלהם, פוגע באיכות החינוך לילדים שלנו. זה אחד. שתיים, קח את ימי החופשה שלא משתנים בגלל התנגדות של ארגוני המורים, בסדר? ותיקח עוד כל מיני, בוא, בוא, כל אתה מיני יודע, רפורמות. אנחנו, אנחנו, אנחנו קצת קצרים בזמן, אבל עדיין מעניין אותי ימי החופשה לדוגמה. בסוף מה ארגון מורים, אני אפשר לשוב תהיל לך מסתבר ולהגיד, אני דואג אה, לאינטרס של המורים. מה זה ימי חופשה הרי בסופו של דבר? אני מגן עליך. הנה, אני אתן לך דוגמה. אנחנו באנו ואמרנו את הדבר הבא. אנחנו לא רוצים לקצץ את ימי החופשה. בסוף במדינת ישראל, זה לא שיש לנו כמות ימי חופשה חריגה, היא פשוט לא נועלת בצורה טובה, כן? לומדים שישה ימים שבוע, שזה, ש, שזה חריג ביחס לעולם, אוקיי? ויש כל מיני ימי חופש ספורדיים כאלה באמצע השנה. יש איסור חגים שלא ברור להם, כאילו ברור להם חופש, זה פשוט ישן מאוד, האירוע הזה. וכאילו, הסיפור הזה הוא פשוט מנוהל בצורה לא יעילה. באנו ואמרנו, תקשיבו ותקשיבו טוב. כל מה שאתם צריכים לעשות זה להוריד חמישה ימי חופשה עשרה ימי חופשה, ותנו אותם עשרה ימי חופשה גמישים למורים. כמו, ש, כמו בכל עובד במשק שיכול לקחת חופש מתי שהוא צריך. אני לא יכולתי לצאת לבית קפה עם אשתי, או יותר מזה, לחתונה של חבר טוב שלי לא יכולתי ללוות אותו. כי מורה לא יכול לבקש חופש. אין חיים כזאת, אין דבר כזה, אסור. אמרתי, בואו רגע נפתור שתי, שתי ציפורים, נתפוס שתי ציפורים במכה אחת, אוקיי? סתם דוגמה אחת, כן? ו ואז באו ארגוני המורים ואמרו, לא, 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 תקשיבו, קודם כל אין שינוי. אין שינוי מהמצב הקיים. אם נעשה שינוי, לכו תדעו לאיפה זה יגיע. Mm -hmm. כל שינוי קטן שנעשה עכשיו, אחרי זה משרד החינוך עוד ייקח לנו ימי חופש. אין, אי אפשר, אנחנו לא יכולים להתקדם. זה אחד. שתיים, בואו לא ניתן ימי חופשה גמישים למורים, כי אז המנהלים הרשעים לא ייתנו למורים את ימי החופש שלהם. אז אנחנו בעצם מגנים על המורים. ולכן, לא, ולא, ולא, ושום שינוי לא יהיה פה. אין משא ומתן על הדברים האלה, אין רגע שיח, אין, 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 אין בכלל תפיסה על מערכת היחסים הראויה בין מנהל לבין מורה. הכל, הכל נשאר בלא, אין שינוי. כל שינוי הוא שינוי רע. השינוי היחיד שאנחנו מוכנים לעשות זה להעלות את השכר באופן לא, לא יעיל, אוקיי? זה, זה, זה רק דוגמה אחת על החינוך. ככה עוד דוגמה על רפורמת הבגרויות, בסדר? עזוב טובה או לא טובה, הגיע אה, אה, קיש ו... שזה אחרי שאשא ביטון והם עשו, אז עזוב איך כל אחד התייחס לזה, כן? קיש סתר את מה שהיא עשתה, היא סתרה את מה שהקודם עשה, עוד רגע נדבר על הפוליטיקאים, כן? אבל היא עושה איזושהי רפורמה של בגרויות שהיא לוקחת ולא יהיו מבחנים, יהיו עבודות, נותן פה כותרת כללית, בסדר? סליחה ממי שממש מעורב בנושא. בחלק ממדעי הרוח זה כבר לא יהיה מבחן שאתה מדקלם תשובות, זה יהיה עבודה. ואז בא רן ארז ואמר, שום שינוי בבגרויות לא יהיה, ועשה קמפיין במיליוני שקלים על זה שלא יהיה שינוי. למה לא יהיה שינוי? כי התגמול שהמורה יקבל, הוא יהיה כזה ולא אחר, ואולי המורה ייפגע מזה. עכשיו, היה, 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 היה פה שינוי, נקרא זה שאנשים אמרו, תקשיב, הדבר הזה הוא הכרחי לידע של הילדים שלנו, וגם את זה הוא מנע. אז הבאתי פה שתי דוגמאות שהם רק, אם, אם, אם נרצה לתת להם כותרת, זה ארגוני המורים לא רוצים שינויים. ומאחר וארגוני, ואין עוד ארגוני מורים, ואי אפשר להקים ארגון מורים מתחרה. חוק השליש, עניינים, כך, כך, כל, הסקולה, כל הבעיות הרגילות באיגודי עובדים, אז אנחנו מגיעים למצב שמערכת החינוך, גם כאשר משרד החינוך רוצה לעשות שינוי, בסדר? הוא מוגבל מאוד ביכולת שלו לעשות את זה. מי כן יכול לעשות שינוי? ועכשיו אני מגיע לשלישי. עכשיו לשלישים. מגיע לחסם השלישי, כן? הפוליטיקאים. הפוליטיקאים. כן. אז פה אני לא צריך, אני משער שאני לא צריך לא לחדש לך ולא לחדש למאזינים, אבל בכל זאת נגיד את זה. בעיקר בשנים האחרונות, אבל אני חושב שזה ישן יותר בסדר, פוליטיקאים לא רוצים בעיות. הם רוצים שקט. הם רוצים להגיע, לעשות את התפקיד ולעבור לתפקיד הבא, אוקיי? במיוחד בתפקידים שהם נתפסים היום כתפקידי מעבר. פרט לסתם אני אומר, שי פירון, יולי תמיר, כל מיני יחידי סגולה כאלה, משרד החינוך הוא לחמם כיסא. מקפצה. בדיוק, הוא מקפצה עד לתפקיד הבא, כן? אפילו, אפילו... <ש> לא, לא, לא נעים לי להגיד, שאשא ביטון אולי אפילו היא, בסדר? למרות שהגיע מעולמות החינוך. עכשיו, מאחר וזה מקפצה, אז פוליטיקאים רוצים שקט. וכשפוליטיקאים רוצים שקט, אז הם אומרים, טוב, אני לא באתי לזעזע. באים, מתיישבים על הכיסא ביום הראשון, אני עכשיו לומד. אני לומד את, ה את המערכת. ואחרי שהם לומדים את המערכת, אז הם רואים מה האג'נדה שהייתה פה עד עכשיו, הם יעשו רפורמה אחת או רפורמה שנייה. כדי שאחרי זה הם יוכלו לטפוח לעצמם על השכם ולהגיד תראו איזה שינוי עשינו, בדרך כלל השינויים יהיו בדמות הקלה בבגרויות, או כל מיני דברים כאלה, כי אז הממוצע של הבגרות עולה, ואז בתקופתי הציונים השתפוך, <אז> כל מיני דברים <אז> כאלה, זה, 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 זה קורה מלא האירוע הזה, ו ואז הם פשוט עוברים לכיסא הבא. כש כשהם יודעים, הם יודעים מה נכון לעשות, כי יש, לו, כי יש מספיק ארגונים שמגיעים אליהם, אומרים להם, תקשיבו, זה מה שצריך לעשות. קח סנמר, קח מצד אחד את קהלת, בסדר? שיש לו מחשבות מסוימות על חינ קח אותי, קח את המכון הישראלי לדמוקרטיה, יש מלא ארגונים שבאים ואומרים אה, מה צריך לעשות, כולם יסכימו, כולם יסכימו שצריך יותר אוטונומיה למנהלים, לדוגמה. הדבר הזה באופן היסטורמי לא התקדם, שאשא ביטון הגיע, עשתה רפורמת גפן, בסדר? הראשונה, וזה, וזה היה טירוף, כן? וזה נתקע מאז, הדבר הזה הוא לא ממשיך להתקדם ולהתפתח. עכשיו, למה אני כל כך מתוסכל? כי אני נפגשתי עם פוליטיקאים, אני זוכר שנפגשתי... והיה בתקופת הקורונה, אני חושב, עם יו"ר ועדת החינוך של הכנסת, ו... ואמרתי לו, תקשיב, עכשיו זה המאני-טיים, בקורונה יש מלא שינויים שאפשר לעשות. בוא, זה הזמן לצאת לקרב, כי, כי, כי אם רוצים לעשות שינויים, זה היה, זה היה ב... בימי החופשה. הרי מה היה הסיפור בקורונה עם ימי החופשה? המורים לא לימדו חלק מהזמן, והילדים ישבו בבית. אז באנו ואמרנו, שוב ארגון מורים שאומר את זה, זה, זה כמה כעס היה עלינו, כן? אז באנו <tune> <היו tune> ואמרנו, תקשיבו, אם בכל מקרה המורים בבית, שיהיה להם עכשיו חופש, כי הם בבית. ושילמדו כשנחזור מהסגר בשבוע שלפני פסח. ויחזירו את זה בתחילת החופש הגדול, כשלא יהיה סגר. מה ההיגיון שהם עכשיו בבית מקבלים כסף, ואז אחרי זה יהיה להם עוד פעם חופש? ז אין לי מילים, כאילו, אתה רואה על הפרצוף שלי כמה אני מוטרד מהאירוע הזה, אין לי מילים לתאר כמה באותה תקופה... זה היה עבורי נורא לדעת שיש הורים שיושבים בבית עם הילדים שלהם בעל כורחם בגלל סגל, ועוד שלושה שבועות הסגל נגמר, ושבוע אחרי זה יוצאים לחופש פסח, עוד פעם חופש לילדים, כשהם יכלו ללמוד בזמן הזה. עכשיו, אני שנים אחרי הקורונה עוד ממשיך ללמד, אני רואה את הנזקים של הילדים המסכנים שלנו בתקופת הקורונה. ובאו ארגוני המורים ואמרו, לא יקום ולא יהיה. בהתחלה יפה בן דוד הסכימה לתת כמה ימי חופשה, רן ארז איגף אותה ואז היא ובסוף המורים לא נתנו ימי חופשה על האירוע הזה, פשוט שישבו בבית בכיף שלהם. אני אומר את זה כמורה שישב בבית. ו ואז באתי ואמרתי לו, לא תקשיב, זה המעניתיים שלך, כל הציבור הישראלי מאחוריך. כולם. כי כולם במצוקה האדירה הזאת. עזוב לי, תקשיב טל, יש לי עשרה צירי עבודה מול ארגוני המורים. אם אני עכשיו יוצא למלחמה סביב ציר אחד, ארגוני המורים סוגרים לי את כולם, אני לא יכול לעבוד בתור ועדת חינוך. אני פשוט לא יכול, אני אתקע. אני לא אוכל לקדם דברים שאני רוצה לקדם אותם, אני לא אצליח. אמרתי לו, נו, זה לא נראה לך מאבק מספיק חשוב כדי רגע לתקוע את האירוע? אומר לו, אני צריך לקדם עוד דברים. עכשיו, אני נתן אותו לכף זכות, יכול להיות שהוא ניסה לקדם עוד מהלכים, שיהיו מאוד טובים למדינת ישראל, כן? במקביל. ואז הוא קיבל את ההחלטה שלו כפוליטיקאי, ואמר, אני לא יוצא למלחמה הזאת, אני רוצה לקדם את האחרים. אבל... אני מודה שמאחר וזה לא, לא רק קרה אצלו, זה קורה עוד ועוד אצל עוד פוליטיקאים כל הזמן, אז אתה מבין שזאת כבר שיטה. אתה לא יוצא למלחמה דבר אחד, כי אה, אז יהרסו לך בעצם את כל תהליכי העבודה שלך מול ארגוני המורים, או במילים אחרות, יצאו לשביתה. זאת דוגמה אחת, היה אפשר לראות את זה עם קיש עכשיו בהסכם השכר האחרון מול ארגון המורים. קיש יודע מה צריך לעשות, יש לו תקדים, יש לו תקדים. מליברמן ושאשא ביטון לכבר הסכם שכר יותר יעיל שנחתם, ובכל זאת הוא לא יצא למלחמת עולם על הדבר הזה. פחד משביתה, ואם יש שביתה, יגידו, הוא לא הצליח בתפקידו בתור <laughs> פוליטיקאי. <laughs> כן. אז אני שומע את החסמים, אני שומע את האתגרים, אני שומע את הזמירות הדי קבועות, בוא נגיד, בינינו, כן? על האיכות של המורים, ועל השעות, והפגיעה בתלמידים. ואני כן רוצה שנייה לחדד את הנקודה שפתחתי, ולהגיד בינינו. זה לא קצת זאב זאב. זאת אומרת, אנחנו שומעים כבר שנים על ההתרסקות ופשיטת הרגל של המערכת וקריסת החינוך בישראל, זה דברים שאני זוכר שקראתי בתור ילד בן 12. ובסוף, או שהקריסה הזאת לא באה, או שאולי בסוף הסטנדרט שהצבנו על עצמנו הוא גבוה, בסוף החינוך פה הוא בסדר, הוא טוב, אנחנו מדינת טכנולוגיה מתקדמת, אומת הסטארט-אפ, מיטב המוחות. זה חייב להגיע מאיפשהו, זה לא שמישהו בגיל 22 מסיים צבא ופלאק הכל נכנס לו למוח משום מקום. נכון. עכשיו, אני לא אומר שמדינת ישראל אה, קורסת. וגם אף פעם לא אמרתי את זה. אני גם לא אומר שמערכת החינוך שלנו היא הכי גרועה שיכולה להיות. אני פשוט אומר שני דברים. אחד, תראה איפה אנחנו נמצאים היום. תחשוב איפה יכולנו להיות, אוקיי? זה אחד. אם אי השוויון כל כך גדול, ואם הציוני המבחנים שלנו בפיזה הם בינוניים בממוצע, ומתדרדרים עם הזמן, אוקיי? תחשוב איפה יכולנו להיות היום, אם לפני עשור היינו עושים את הרפורמות הנחוצות. איפה נוכל להיות עוד עשר שנים, אם נעשה ואם לא נעשה את הרפורמות האלה. ולכן אני אומר, הטעני המצב סך הכל בסדר, כן? היא משולה בעיניי ל... תקרא לזה לקונספציה ביטחונית, בסדר, של עד השישי לאוקטובר. לא, לא, אחת לכמה זמן יש סבב מול חמאס, אוקיי? אבל סך הכל חמאס מורתע. ואנחנו חיים את החיים שלנו וסך הכל הכל בסדר. פה, פה רקטה, שם רקטה. אבל סך הכל המדינה, תראו, לא רע לנו פה. תשים לדובאי, הסכמי אברהם, הכל כיף. סך הכל הכל טוב. זה יתפוצץ לנו בפנים, מיד. אני לא רוצה שיגיע מצב שזה יתפוצץ לנו. אני לא רוצה שיקרה מצב שעוד עשור, כל העולם יהיה ב-AI, אוקיי? ישקיע יש המון. ומדינת ישראל תהיה מאחורה, לדוגמה. אני, אני, אני רוצה שאנחנו נהיה מדינה לא שהיא לא נמצאת באיזשהו מצב סטארטינג, אני רוצה שנהיה במצב שאנחנו מתקדמים כל הזמן ועולים למעלה. זאת המטרה שלי, לא יודעת, זאת המטרה שלי בכל הפעילות הציבורית. לשפר כל הזמן כמה שאפשר, אין דבר כזה מושלם, זה אחד. שתיים, יש לנו כמה דברים מאוד גדולים שמאיימים עלינו, שלא איימו עלינו לפני 30 שנה. דוגמה אחת זה המגזר החרדי. לדוגמה, אנחנו לא נרחיב על זה עכשיו כי זה הרבה זמן, אבל כשאת, כשאתה יודע שמוכנים להיות אחוזים כל כך גדולים מהאוכלוסייה במדינה עוד איקס שנים, אתה מבין שאתה שאת, לא יכול לקפוא על השמרים גם אם היום המצב הוא יחסית בסדר. אוקיי? זה אחד. שתיים, כל המדינות בעולם ממשיכות להתפתח, אז אנחנו לא יכולים להגיד... סך הכל הכל טוב, אז לכן הבדלתי את זה לשתיים, אני כל הזמן רוצה להשתפר ואני לא רוצה שיגיע מצב שאנחנו נגיע בו לאסון. לה, זה לא אומר שאנשים צריכים להסתובב ברחובות בדיכאון, <laughs> הם לא, בסדר? אבל זה כן אומר שבעיניי, אם, אם מישהו פה שומע אותי, בסדר, ורוצה לקח לי פה איזשהו משהו, לא יודע, איז, איז, איזושהי המלצה ממני לעתיד, אני מבקש מכל הורה וכל אדם במדינת ישראל, תסתובב בהרגשה שהחינוך הוא דבר חשוב. הוא דבר שאתה צריך לבחור אה, עבורו כשאתה בוחר פוליטיקאים. ברשות המקומית הוא דבר שאתה צריך להתייחס אליו. כשאתה מדבר עם מנהל בית הספר, אתה צריך להיות מעורב בחינוך של הילד שלך. אתה צריך להיות מושקע במה המורה עושה בכיתה. אתה צריך להסתובב ביום-יום מתוך הרגשה שהחינוך זה אחד הדברים החשובים ביותר שאתה צריך להתעסק בהם בתור בן אדם שגר במדינה כחלק מחברה, בתור בן אדם שהביא ילדים לעולם. זה צריך חשב פה במכון של הראש להיות בעיסוק. זה, זאת, זאת בעצם הבקשה שאני מאמין שככל שיותר אנשים יתעסקו בדבר הזה שנקרא חינוך, ככה אנחנו נתקדם. כי בסוף, אין הרבה חילוקי דעות על מה צריך לעשות. וזה מוביל אותי בעצם לשאלה המסכמת של השיחה המאוד מעניינת שלנו היום. איך מתקדמים? לאן אתה רוצה את הלוריה להתקדם? ואיך אתה רואה את החינוך בישראל ביום שאחרי? יש לי... יש לי חלום, אוקיי? זה חלום שאני לא יודע אם הוא הולך להתגשם. הקמתי עכשיו ארגון שנקרא תמונת ניצחון, שמתעסק ביום שאחרי ברצועת עזה. יש לנו תפיסה די ברורה לאיך מדינת ישראל צריכה לצאת מהמלחמה הזאת. אנחנו קראנו שאמרנו די חמאסיזציה, שזה תהליך של חינוך מחדש לאוכלוסייה, ושליטה של מדינה ערבית ידידותית ביום שאחרי ברצועה, איחוד האמירויות, מרוקו, סעודיה אחרי נורמליזציה. ו ובעצם גיבשנו שם איזושהי שיטה, וכששואלים אותי למה הקמת את זה, אז מה אמרתי? אמרתי, תראו, אני יצאתי למילואים, אוקיי? Okay, הייתי במילואים כמה חודשים, השתחררתי ממילואים, והרגשתי שהחברה האזרחית, בשביעי לעשירי, כולה קמה כאיש אחד סביב הדבר הזה שנקרא מלחמה, אוקיי? Okay? ואספו מהר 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 את כל השברים האלה שנוצרו לנו בימים הראשונים, אספו אותם ובנו איתם מהר איזשהו סיוע אזרחי למלחמה. אבל מה קרה עכשיו, ברגע ש... החברה האזרחית כבר קצת פחות יש בה צורך בנושא המלחמתי, כל השברים האלה, כל הרסיסים האלה שהתרסקנו עליהם, הם כולם מונחים על הרצפה. הם מונחים על הרצפה. הם מחפשים איזשהו מגנט, כן, להתאסף סביבו, סביב איזשהו משהו חדש. זה יכול להיות מגנט אחד, זה יכול להיות הרבה מגנטים. ויש איזה חלום שעכשיו, בשנה, בשנתיים, בשלוש שנים שאחרי המלחמה, ולכן גם הפודקאסט הזה, אני מאמין, שנוצר איזשהו ואקום. אוקיי? Okay? שבו יכולים לקום ארגוני חברה אזרחית, תנועות אזרחיות, כן? לאסוף את השברים האלה ולדהור איתם ל ל לכיוון מיטבי יותר במדינת ישראל. אוקיי, okay, וזה לכ בגדול. לכיוון יעיל יותר, זה, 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 זה בגדול. קח זה... אותי זה... למערכת החינוך. יפה. כן, אני... מערכת החינוך בישראל היום שאחרי. נכון, אני, אני חושב שמערכת החינוך בישראל ביום שאחרי אני אגיד אה, מה, מה, מה אני מאמין שהיא צריכה לעשות ומה אני מאמין שיקרה, אוקיי? Okay? יפה. אני מאמין שמערכת החינוך ביום שאחרי תלמד מהלקחים של מה שקרה במערכות החינוך בעוטף ישראל, במלחמה הזאת. היא ראתה את הפעילות האדירה שאנשים עשו שם בשטח, את, ה, את, ה, את, ה, את הביזור שמשרד החינוך עשה. היא ראתה את הגמישות של ארגוני החברה האזרחית, היא ראתה את הגמישות של, של הרשויות המקומיות. אני מאמין שמערכת החינוך במדינת ישראל הולכת לעבור ביזור די משמעותי בשנים הקרובות. אוקיי? אני מאמין שהריכוזיות תפחת. אוקיי? Okay? ואני מאמין שכתוצאה מזה, החינוך בשטח יעלה רמה וישתפר. ולכן, מהצד הזה אני אופטימי, כי אני חושב שזה יקרה, אני חושב שהמלחמה ראתה מה הכוח של השטח במדינה הזאת, מצד אחד, מצד שני, התגלו במלוא בושותם, בסדר? המערכות של המדינה. גם הפוליטיקאים מצד אחד, וגם המערכות אה, הממשלתיות מצד שני. כן. נכון, הציבור. נכון. הציב... ולכן אני מאמין שהשטח פה הולך לקחת הרבה יותר אליו. ולכן מהבחינה הזאת אני אופטימי. אני חושב שמתוך, אה, לא יודע, איקס הדברים שצריך לעשות, רבע איקס יקרה בשנים הקרובות, אוקיי? השלושת רבעי איקס שעוד צריך להתרחש אחרי זה, אני חושב, מהצד הזה אני לא מאוד אופטימי, אלא אם כן באמת נצליח ארגוני החברה האזרחית והתנועות האזרחיות. באמת לאסוף עלינו את הדבר הזה ולצאת למאבקים שיצליחו. אז אני אופטימי מצד אחד, לא מאוד אופטימי מצד שני. זה נראה לי מה שיקרה ביום שלכם. אני בזמנך לוקח את האופטימיות. כן, אני מקווה שעניתי על השאלה, כן. נקווה שמה שראינו פה באמת יגרום לאיזושהי התעוררות, ביזור, או לפחות לתת קצת לאנשים הטובים להוביל. אני רוצה להגיד לך תודה, טל. תודה על האירוע. שיחה מאוד מעניינת על החינוך בישראל. אני רוצה להגיד תודה גם לעורכת הפודקאסט יובל סיוון ולרז חמד על ההפקה הטכנית, ולכם ולכן שהאזנתם לפרק נוסף של פודקאסט מטעם התנועה לאיכות השלטון ישראל ביום שאחרי. תודה רבה, נתראה בפרק הבא, או נשתמע. נתראה.